צהריים טובים, כל המתאמנות והמתאמנים של שתיים בצהריים. אני שירה אייל. מאוד מאוד שמחה שהצטרפתם אליי גם היום. זה השיעור בעצם האחרון של השבוע בסדרה של שתיים. יש לנו עוד שיעור אחד מחר בחמש וחצי של התאמנות בריאותית, אבל בגזרת השיעורים הממוקדים של המתיחות זה האחרון. אז היום אנחנו ככה נעשה שיעור ללא אביזרים, שיעור שיכלול הרבה עבודה של נשימות, אוקיי? כדי להכניס את עצמנו לאיזה באמת מצב של יותר רגיעה ומציאת הסנטר והיציבה הפנימיים העמוקים והזקופים שלנו. אוקיי? לטובת השיעור כרגיל, נזדקק ללבוש נוח, אוקיי? אפילו אגב, אם אתם באמצע יום עבודה והכל, גם עם ג'ינס אפשר את רוב התרגילים לעשות, היות שלא מדובר בספורט אתגרי מדי, אבל אני כן ממליצה לנסות להביא את עצמנו לאיזושהי תצורה קצת יותר נוחה, לחלוץ נעליים, בקבוק של מים, ואנחנו נתיישב ונתחיל, אוקיי? אז אנחנו נמצא לנו מקום במרכז הכיסא, אוקיי? מקום שהוא לא רחוק או קרוב מדי למשענת, אני די באמצע, הבטן אסופה, לצמוח עם הקודקוד למעלה, לחמם את כפות הידיים, ולהניח את שתיהן על הבטן התחתונה. אוקיי? העיניים עצומות, ואנחנו נתחיל לנשום נשימות אל כפות הידיים. אוויר נכנס דרך האף, ויוצא לאט לאט דרך הפה. אוקיי, שאיפה עמוקה דרך האף, ונשיפה דרך הפה. אוקיי, וזה ממש ככה הולך וחוזר. אוויר נכנס, ואז האוויר יוצא. אוקיי, תמשיכו אתם. אני חוזרת לעמדת המסבירה. תנסו בבקשה למצוא איזשהו מצב בתוככם, תוך כדי הנשימות, כן? אוויר נכנס, אוויר יוצא. נכנס מהאף, יוצא מהפה. תנסו למצוא איזשהו מצב בתוככם שמצד אחד הגוף מאוד זקוף. אוקיי? בשביל שהגוף יהיה זקוף, אני כן נדרשת להחזקה של השרירים. אבל יחד עם זאת, אני מבקשת את אותו מצב מוחזק שהוא ללא מאמץ. ותנסו לחשוב כמו בן אדם שעומד עם כתפיים ככה משוחות למעלה ופנים מקובצים ואיזשהו טונוס שרירי מאוד לא נינוח, לעומת בן אדם שפשוט הולך מתנהל בזקיפות בעולם והכל סבבה ועדיין הוא שומר על זקיפות הקומה שלו. זה המקום שאליו אני חותרת, אוקיי? להיות במצב שכן, הגוף בעבודה, בפעולה, אבל זה לא בא לנו עם איזשהו אקסטרה מאמץ מיוחד, בטח לא במשהו שעלול לייצר פתולוגיה לאורך זמן. כמו למשל, אנשים שנורא מרימים את הכתפיים מתוך מוטיבציה להזדקף, בסופו של דבר עלולים לחוש כאבים באזור הצוואר, אוקיי? אז אנחנו נמשיך עם התנועתיות הזו של הבטן התחתונה. האוויר נכנס מהאף ויוצא דרך הפה. שימו לב אגב לכפות הרגליים שלכם שהן פרוסות משוחררות על הרצפה. אין שום מאמץ בכף הרגל. הכתפיים, כמו שהזכרתי כבר, נינוחות, רחוקות מהאוזניים. קודקוד סומך למעלה. הנה כבר אני בתוך עצמי, מצאתי והצלחתי להיות במקום שהוא קצת יותר זקוף, אבל עם קצת יותר נינוחות בשרירים. אוקיי? עכשיו אנחנו נעצור את הנשימה המודעת, נהיה באיזשהו מצב נינוח, בו הנשימה חוזרת להיות כמו שהיא הייתה, אבל קצת אחרת, במובן הזה שהיא יותר איטית או יותר נינוחה. נפקח לאט לאט את העיניים, ונשחרר את הידיים על הירכיים. אוקיי? ויש ממש תחושה עכשיו שכן, אפשר להיות ביציבה יותר נכונה ממה שהיינו אך לפני כמה רגעים. אוקיי? זה כבר חדשות מעולות, חבר'ה. אנחנו נמשיך לחזק את המקום הזה, וכל פעם מחדש למצוא אותו יותר מהר ויותר בקלות בתוכנו. בואו נתחיל עם תנועת הראש. מכתף ושתיים ושלוש וארבע וצד שני ושתיים ושלוש ארבע
וקדימה, ושתיים, ושלוש, וארבע, ואחזור, ושתיים, שלוש, לעלות, וכתפיים לאחור, ושתיים, יופי, ושלוש, ארבע, תנועה מאוד מדויקת, נעימה, חמש, יופי, ושש, ושבע, ושמונה, להניח יד על יד מצד לצד, ונשיפה, וארבע, וחמש, ושש, ושבע, ושמונה, ולמתוח את כל הגוף ימינה, ולעלות צד שני, למתוח, and up, טוב מאוד, ולמתוח, להישאר, לכפוף, ליישר, טוב, לכפוף, ליישר ולעלות לטפס, אני עוד יותר גבוהה וזקופה, ולמתוח צד שני, יופי, ולכפוף, וליישר ולכפוף, ליישר, יופי, מכאן אני דווקא אמשיך למטה, ראש כבד משוחרר, ידיים מונחות על כפות רגליים, שחררו בבקשה עוד את הצוואר, כף יד ימין על רגל שמאל, לפתוח יד, ולהחליף צד שני, אני לוקחת שאיפה, ולהחליף, ולפתוח, יופי, וצד שני לפתוח. טוב מאוד, לחזור חזרה. להניח יד יד על הירכיים ולעלות חוליה חוליה למעלה. עד שהראש מגיע אחרון, נפלא. להתקדם עם הישבנים לאחור. ידיים על הירכיים גב בהטייה וקדימה עם האגן ושתיים. כרגיל ושלוש. טוב מאוד, ארבע. ולחזור אחורה ושתיים ושלוש. ארבע, להושיט ידיים ארוכות קדימה. שתיים. שלוש, ארבע ולחזור, ושתיים, שלוש, פעם אחרונה וקדימה, ושתיים, ושלוש, ארבע, עוד, ולחזור, שלוש, ארבע, אוקיי, לחזור אל המרכז, לצמוח למעלה, לקלוט את הרגל, להרים בשתי ידיים, רגל שנייה מקובעת, ומעגלים, ושתיים, ושלוש, יופי, ארבע, צד שני זה ארבע, ושלוש, ושתיים, ואחת, וגב עגול, וליישר, וגב עגול נשיפה, ושאיפה, פעם אחרונה, גב עגול להישאר, ולהזדקף, ועכשיו אל הברך לעבור שמונה, עד הסוף ליישר שבע, וכרגיל אני מחזיקה את הירך, כך שרק השוק בתנועה. ארבע, ושלוש, ושתיים, ואחת. פלקס, פוינט, פלקס, פוינט, שלוש. טוב, ארבע. יופי, מעגלים של כף הרגל. ולצד שני, שתיים, שלוש. ארבע, אני מניחה רגל על רגל. שנייה, לפתוח turn out. ידיים בקצוות, גב עגול, רוכנת קדימה. מי שאיתי מתחילת הסגר הזה השני עוד, שהתחלנו רק לעבוד, אוקיי, כשעשינו לראשונה את המתיחה הזו, אני דיברתי על זה שאצל חלקכם ייתכן שטווח התנועה פה יהיה מוגבל. זאת אומרת שתניחו ידיים ולא תוכלו מעבר, אוקיי, לזווית כזו למשל. היום אני בטוחה שמי שהתחיל וכבר עושה את זה תקופה, יכול כבר לרחון הרבה הרבה יותר קדימה, וזו איזושהי הכרחה לשיפור שלנו בטווחי התנועה. שגם אם הוא מתרחש מאוד מאוד לאט, כמו מים ששוחקים סלע, בסופו של דבר זה קורה. אוקיי? ויקח את הרגל השנייה. אגב, אלו השינויים, השינויים ההדרגתיים שמתרחשים לאט, הם השינויים הכי עצימים, לא הכי, אבל הם שינויים מאוד עצימים, כי הם מחזיקים מעמד. לכן אל תחפשו אף פעם שיפור בטווח תנועה למשל, שיהיה מ-0 ל-100 בתוך 3 ימים, אוקיי? כי זה לא אמיתי. דווקא משהו שעובדים עליו לאט, בעדינות, ברכות, והוא נבנה בהדרגה, הוא יהיה שם בשביל להישאר. אוקיי? אז כל עבודה על טווח תנועה צריך לזכור את זה. גב עגול ולהזדקף, מצוין, ישר, ושבע, יופי, ושש, וחמש, מצוין, וארבע, ושלוש, ושתיים, אחת, פלקס, פוינט, פלקס, ופוינט, ושלוש, טוב מאוד, ארבע, מעגלים של כף הרגל,
ומעגלים לצד שני. אוקיי, ואני מניחה רגל על רגל שנייה, לפתוח לטרן אאוט, ידיים מונחות וגב עגול. שחרר את הראש, כתפיים, שכמות צוואר. ולעלות. אורייט, נניח בעדינות את הרגל, נחמם קצת את הברך. ולהזדקף ועקבים. ושתיים ושלוש וארבע וחמש ושש ושבע. אני ממש עושה תנועה. זה נורא טוב לעשות באמצע יום עבודה של הרבה ישיבה. חבר'ה, זה אחלה של דבר. אני ממליצה בחום, אפילו בלי שום רוטינה. רק התנועה הזו כשלעצמה. אנחנו עכשיו ננער את הידיים ואת הרגליים ונעבור לתפיחות. אני עולה מבחוץ, עד השכמה יורדת מבפנים. ועולה מבחוץ, ויורדת מבפנים. ועוד פעם אחת, עולה מבחוץ, ויורדת מבפנים. צד שני, עולה, ויורדת, ועולה, ויורדת, ועולה, ויורדת. טוב מאוד. עברתי אל הרגל. אוקיי? כל מיני אזורים שמרגישים ככה סטגנטיביים, מקבלים עכשיו עיסוי, הזרקת אנרגיה, יופי. ורגל שנייה. אורייט, עוד קצת. עולה ויורד. חבר'ה, זה נורא נורא חשוב לא להזניח. יופי, לעצור ולשחרר ידיים. קצת מעגלים של כפות ידיים ושתיים ושלוש. ארבע, ולצד שני, ארבע, ושלוש, שתיים, אחת. לשלב אצבעות ולהפוך. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. אני לוקחת שאיפה. יופי, ונשיפה. וישר ככה בצעדי מחול עוברת אל הנשימות, ויורד. יופי, ובואו נרים את קצות האצבעות, ונניח חזרה. תנועה של פלקס עם כפות הרגליים. עולה, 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 ויורד. עכשיו רוורס עם הידיים ונרים את העקבים. יפה, ויורד, שתיים, שלוש. ושוב, עקבים, שאיפה דרך האף, נשיפה דרך הפה, עוד פעמיים. ולפתוח, טוב מאוד, ושאיפה. יופי ומצוין. רוטציה לצד אחד, נשיפה. ולחזור, שתיים, שלוש, וצד שני. ולחזור, שתיים, שלוש, ורוטציה. יופי, ונשיפה. יפה מאוד, ידיים, שמונה ושבע. להרים את העקבים ולהמשיך עם תנועת הזרועות, וזה ארבע ושלוש. ואני כל הזמן חושבת על זקיפות הגב לאחור, רוורס, ושתיים. להפוך תנועת ברגליים, ועכשיו קצות האצבעות באוויר, ושש, טוב מאוד, שבע, שמונה, להניח, לחבק, ולפתוח, ולחבק יד שנייה עליונה, ולפתוח. אני כל פעם מחליפה את היד שהיא עליונה, לפתוח עוד אחד, לחבק, לפתוח, לשחרר, קצת מעגלים של הכתפיים לאחור, שתיים, ושלוש, ארבע, ראש מכתף, דרך המרכז אל הכתף השנייה, ושוב לחזור, שתיים ושלוש. אוקיי, עכשיו אני מסתובבת ברוטציה, מניחה את שתי הידיים על המשענת, ועוזרת לעצמי, מנסה ככה להתברג אל התקרה ולהוציא אפילו קנק ככה קטן חמוד מהגב. יופי, וצד שני, להסתובב, צמוח, ועוד קצת להסתובב אחורה. יופי, מצוין. בואו עכשיו נחבר יד אל יד, כתפיים שכמות למטה, לקחת שאיפה דרך האף. עם הנשיפה מהפה, אני מרימה את העקבים ולוחצת כף אל כף, מגייסת רצפת אגן. 10, 9, 8, 7, עוד חבר'ה, קיבוץ של הסוגרים, אני יודעת שזה קשה, תתאמצו. ולשחרר, להחליף כיוון. עכשיו אנחנו נרים את קצות האצבעות, לקחת אוויר. ובהוצאת אוויר קדימה, ללחוץ זה כנגד זה, ולגייס סוגרים. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ולשחרר, לנער. אוקיי, יופי. לא דבר פשוט, אבל בהחלט עובד. עכשיו אני מתחילה לצעוד במקום. אוקיי, טיפה אנחנו נרים את הדופק באופן ככה מיילד. עכשיו אני רוצה שתצעדו ותזיזו את הטוסיק לצד אחד. יופי, ותצעדו ותזיזו את הטוסיק ואת עצמכם לצד שני. יופי, וארבע, שלוש, שתיים, להניע את הידיים כמה שהכיסא מאפשר לנו מרחב תנועה.
ושוב לצד הראשון, גב גבוה. 3, 4 ולחזור. ושתיים, שלוש, פעם אחרונה, גו, לשמאל. שתיים, שלוש, ולחזור. ושתיים, שלוש, ארבע, לעצור. עוד יותר לצמוח למעלה, ליישר את הרגל הימנית, ידיים קולטות, נעשה פלקס ולסובב, turn out, in, out and in, כמו בבלט, turn out, turn in, שלוש, ארבע, להניח, אוקיי? קצת לעשות ככה חימום, עיסוי לאזור של הירך, ורגל שנייה, go, ו-flex out and in, turn out. אני מחזיקה עם הידיים כמו שעשינו בהתחלה, and in, out, in, מצוין, להניח ולחמם את הארבע ראשי. יופי, מצוין. אוקיי, עכשיו אני מתקדמת לא רק למרכז הכיסא, אלא טיפה קדימה, יותר לכיוון השליש הרחוק יותר מהמשענת, ידיים ישרות, אני לוקחת שאיפה, ועם הנשיפה roll down. זה הכל חבר'ה אסופת תרגילים, חוץ מאולי תרגיל אחד שהיה או שניים, תרגילים שאנחנו כבר מכירות. לקחת אוויר ו roll down, גב עגול. 2, 3, 4, לעלות. יופי, וגב עגול, ו 2, ו 3, 4, ולעלות. פעם אחרונה וגב עגול, ו 2, 3, 4, ופנימה, 2, 3, 4, כשאני בגב עגול, אך לא נוגעת במשענת, וזה 8, וזה 7, וזה 6, 2, 1, להזדקף ולשחרר. יופי, לחזור עם הישיבה טיפה לאחור, אך עדיין לא לגעת בחלק האחורי של הכיסא. יד נחה על האזור הטרפז, אוקיי? החיבור הזה בין הצוואר לכתף שכמה, ואני מציירת מעגלים. יופי, מחליפה ליד שנייה. מעגלים 4 ו-3, 2, 1, הראש, מצייר חצי מעגל, ולצד שני. אוקיי, יופי, מעולה. כבר יש הרגשה, אני מסיקה, מקישה מההרגשה שיש אצלי בגוף על ההרגשה שיש אצלכן. ואני מרגישה נהדר, אני מרגישה ויטלית, למרות שהשעה 2 בצהריים וזה זמן אנרגטית קצת יותר מעייף, דווקא אני מרגישה שזה הצלחתי להכניס בעצמי איזה שהם כוחות ואנרגיות חדשים. ככה גם אתם בוודאות מרגישות עכשיו ומרגישים, לא בוודאות, אבל אני מחזיקה אצבעות שכן, אוקיי? וזה עוד יותר מוטיבציה שאנחנו צריכות וצריכים להזכיר לעצמנו לפעמים הבאות. או אפילו כשאין תרגול, הרי מחר אין לנו תרגול בשתיים, אז למה שלא תיקחו את עצמכם, תתיישבו על הכיסא ותעשו את השיעור הזה, או לפחות חלק קטן ממנו, כי הרי זה כבר מוטמע בתוך הגוף. תחשבו על זה. אוקיי, אז אנחנו במרכז הכיסא, נעבור דרך הסקווטים לעמידה ודרך הסקווטים לישיבה. להכניס אוויר, ובהוצאת אוויר, אני מעבירה משקל, מקבצת ישבנים, מגייסת סוגרים, ורלווה. ולהניח עקבים, להתיישב, 2, יופי, ו-3, ו-4, וקדימה, ו-2, ו-3, 4, להתיישב, טוב, ו-2, ו-3, 4, ושוב, קדימה, ו-3. רלווה שזה לא חובה, אבל אפשר לנסות לבדוק האם היום יש לנו את היכולת. אם לא, תוותרו, תשחררו את זה. בכלל לא להתעקש ולא לריב עם הגוף על שום דבר. אפשר פשוט לעשות את התרגילים באופן שמתאים לנו היום. אוקיי? כי זה כל מה שיש לנו היום, תמיד. אוקיי? הרגע הזה, הנוכחי, כרגע, עכשיו, ולחזור להתיישב. ואני עושה את מה שאני יכולה, והכי טוב שאני יכולה ברגע נתון, וזה הכל. אני תמיד אומרת, אף פעם לא לעשות תרגיל מעבר לרמת היכולת והתחושה, כי פשוט בלונג רן, זה יגרום לנו להפסיד אימונים חלילה. אז עדיף לעשות כמו שמתאים ולבוא גם מחר. ושלוש, יופי. ארבע, ולהניח את העקבים, להתיישב לתוך הסקווט. אוקיי, להסתדר כך ששום דבר לא מפריע לזרועות מאחור. כתפיים שחמות למטה ואחור הסקווט. ולחיצות ידיים 10 למעלה ו-9. מבט רחוק לתוך הרצפה. 7, טוב מאוד, ו-6. 5, 4, 3, 2, 1, אגודל לתוך אגודל, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10 ולעלות, שחרר את הידיים ואת הרגליים, וכתפיים לאחור, יופי, מצוין ורק הראש, חצי מעגל, ולצד שני. אוקיי, עכשיו ככה, אני לוקחת בחשבון שאתם בבית בסלון או איכשהו במשרד, אוקיי, או בבנק, ויש לכם עכשיו מרחב מאוד מצומצם לנוע בו, אז אני כן רוצה שנעשה כמה תרגילים של תנועה, אבל אני לוקחת בחשבון שאולם רחב ידיים כמו הסטודיו שלי פה בישיבת הכוכבים אין לכם, אז יהיה ככה פיצקלה של גרגלה, אוקיי? נלך טיפה הצידה. התרגיל הראשון הוא תרגיל של לנצ'ים עם נשימה. מה זה אומר? אני שולחת רגל ימין קדימה, לוקחת אוויר, ועולה להוציא אוויר, ידיים יורדות. רגל שמאל עכשיו, להכניס אוויר, ולעלות להוציא אוויר. עוד אחד לכל רגל. קדימה, רגל ימין, שאיפה, ונשיפה. הופ, לא מצאתי לרגע שיווי משקל, שאיפה, ונשיפה. אוקיי. הסבר קצר על מה היה כאן, ונחזור על זה שוב. בעצם, מבחינת תנועת הרגליים, חבר'ה, מה שעשינו זה לרדת לעלות, לרדת לעלות. אוקיי? כאשר כל הזמן אני שומרת את המשקל בין שתי הרגליים. זאת אומרת, אני לא מעבירה יותר מדי את המשקל קדימה. אגב, הערה קטנה בכוכבית, למי מכם שנושא שיווי המשקל הוא נושא מאתגר עבורו או עבורה, אין שום בעיה שתעשו את התרגיל ליד קיר, אוקיי? ואז תהיה לכם תמיכה אפילו רק ברמת הרעיון, אז עושים את אותו דבר, רק שרק יד אחד זזה, ואחר כך מתחלפים, עושים את זה עם היד השנייה, בסדר? עכשיו, מה שחשוב לי שתעשו, תכף בפעם השנייה שנחזור על זה, זה שכל הזמן תעבדו עם נשימה מאוד מאוד רחבה, כמו שעשינו בתחילת השיעור. ידיים עולות, ידיים יורדות, וככה משהו שהוא מאוד מאוד, תנועה מאוד מאוד גדולה, אוקיי? לא לעשות כזה משהו קטנצ'יק, אלא באמת לנסות לאסוף כמה שיותר אוויר איתנו. עכשיו את הסשן הבא אני אעשה פרונטלית, אוקיי? אתקדם אל המצלמה ובחזרה. בטן אסופה, רגל ימין, אני אסור ראי אליי, אוקיי? זה רגל ימין שלכם, ואנחנו נתחיל. שאיפה דרך האף ונשיפה דרך הפה. יופי, רגל שמאל. להכניס אוויר ולהוציא. יופי, עוד פעמיים. שאיפה ונשיפה. ממש ככה, תנועה מאוד מכילה הוליסטית. יופי, ונסתובב חזרה. אותו הדבר שוב, רגל ימין מובילה. אז להכניס אוויר ולהוציא. טוב, ולהכניס אוויר מהאף, להוציא אוויר מהפה. וכל פעם זו רגל אחרת שנשלחת קדימה. ושאיפה ונשיפה. אוקיי. לחזור לעמוד במקום נינוח, לשחרר ידיים, לשחרר רגליים. אוקיי, ומעגלים. למקרה שקצת עומס איכשהו הגיע אל הכתפיים. 3, יופי. 4, מצוין. עכשיו אנחנו נפתח לטרן אאוט קטן, אוקיי? עמידה מה שנקרא שנייה. שימו לב, חברות וחברים, שהאגן לא ברח אחורה בעוד שבטח זה קדימה, אלא לכווץ תוכסים, לצמוח למעלה, אוקיי? אני כל הזמן מרגישה שיש שני קירות, אחד מלפני, אחד מאחוריי, ובתווך הזה אני נעה. אז הידיים על המותניים, כתפיים במקום, שימו לב לתרגיל. אנחנו נרד לתוך פליה, עכשיו הרגל הימנית, אוקיי? תעשו ראי אליי, כאילו מישהו תופס אותה ולא נותן לה להתקרב אל רגל שמאל, וצריך ממש לעבוד קשה, ואז לשחרר. צד שני, מישהו תופס את רגל שמאל, לא נותן לה עבודה קשה, עד שאני מרגישה את העבודה בירך הפנימית. ושוב, רגל ימין לכווץ ישבה להזדקף ולהתיישב. ולשמאל לכווץ, יופי. ונשיפה, ושאיפה, ונשיפה מצוין, ושאיפה. עוד פעמיים, ולהתיישב, ולהוציא אוויר. עוד פעם אחת לכל צד, והברכיים מאוד מאוד רכות, אין מה להקשות, להפך, אני רוצה תנועה שהיא רכה, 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 למרות שהיא עבודה. עכשיו אנחנו נשאר פה בתוך הפליה, נרגיש את כל כף הרגל, הופ, על הרצפה, ראיתם? טיפה איבדתי שיווי משקל, אז אני מיד מאגדת את הבטן ואת הסוגרים שוב למקום, וזה מאזן אותי. עכשיו לחיצות קטנות למטה 10 ו-9, ואני צומחת עם הקוקו למעלה,
בעוד שהגוף יורד למטה, וזה 6. טוב מאוד, 5. מצוין, 4. יופי, ו3. מתחילים כבר להרגיש את הירכיים, נכון? זה נפלא. 1. לשבת, לגייס עוד את הסוגרים, ועכשיו נעלה ב4 ספירות, ו3. 2. 1. ולצמצם את הרווח, ולנהל רגל רגל מצד לצד, ולהרים בערך בערך מצד לצד, end up, ולשחרר את הידיים ואת הרגליים, אוקיי, חיוך על השפתיים, בואו נתיישב לנו שוב על הכיסא. אנחנו ממש בפאזה האחרונה של השיעור שלנו, לוקחים את הרוטינה ההתחלתית, היא האחות הגדולה, ככה חותכים את כל מה שלא באמת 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 קריטי, ונשארים עם האסנס, הדילול של הדילול, שהיא הרוטינה האחות הקטנה, אוקיי? ואת זה הייתי מאוד מאוד שמחה אם תלבישו כמה שיותר פעמים במהלך היום. חבר'ה, חבל שאין לנו איזושהי אפשרות, אין לי אפשרות לראות אתכם, ואז הייתי ממש רואה את הפרצופים, וככה יושבת עליכם שבאמת תעשו את זה, והייתם יכולים לסמן לי האם עשיתם את זה אתמול נניח פעמיים, או 3, או 5, או 0, אבל אני סומכת עליכם שזה נמצא שם, וזה נמצא לכם בראש, ואני מספיק חופרת לכם על העניין הזה, ועל החשיבות של התנועה במהלך היום, אז אולי אצל חלקכם זה נתפס, אוקיי? הלוואי. טוב, אז אנחנו במרכז, בטן אסופה צומחת למעלה ומתחילה עם הראש 4, 3, תזכרו אלו אותן תנועות שהיו, אני אומרת את זה לטובת החדשים והחדשות שלנו בשיעור, אוקיי? כי תמיד יש לנו גם כאלה, אז אותן תנועות פשוט פחות מהן, ומספר חזרות נמוך יותר. יופי. לאחור, יד על יד, גו. ושתיים, ושלוש, ארבע, וחמש, ושש, ושבע, ושמונה, ולמתוח, end up, ולמתוח. שתיים, מצוין, לתפוס רגל מעגל. יופי, וצד שני. וגב עגול, 2-3 וליישר, וגב עגול, יפה מאוד, ו4, טוב מאוד, 3, ו2, 1, פלקס, פוינט, פלקס ופוינט, מעגל ומעגל, יופי, קחו את הרגל השנייה ומעגלים, וצד שני, הרגל הימנית כרגע לא זזה, לעגל גב וליישר, לעגל גב, ליישר, מצוין, 4, טוב, 3, אני מחזיקה את הירך, רק השוק בתזוזה, 1, פלקס, פוינט, פלקס, פוינט, מעגל, ומעגל צד שני, יופי, להניח עקבים, ו8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, תפיפות, ידיים ותפיחות ככה מורגשות על המערך החיצוני ויורד על הפנימי. שוב, צד שני אותו דבר על החיצוני ויורד בפנימי. אני ברגל. אוקיי? ורגל שנייה. אוקיי, לשחרר, לשחרר, לשחרר את הידיים. נשימה ראשונה. ונשיפה לעלות דרך הסקווט לעמידה. יופי, להתיישב, למצוא עם הידיים את הכיסא, להתיישב בביטחה, והגעתי. נשימה שנייה, שאיפה. ונשיפה. שלישית, שאיפה, לפתוח בית חזה למעלה. ונשיפה, רביעית וחמישית, ידיים על הבטן. נתיים עצומות, שאיפה. אל כפות ידיים, נשיפה. עוד אחד, שאיפה. ונשיפה, לפקוח עיניים, ולהניח את הידיים. והגענו לסוף השיעור. אז חבר'ה, אני מה זה מודה לכם שהצטרפתם אליי, זה לא מובן מאליו, אני מאוד גאה בכם ושמחה על כך. אני מקווה שהתחושה שלכם בגוף היא כמו התחושה אצלי כרגע של זקיפות קומה מאוד משמעותית. ותזכרו, גם אם עוד כמה דקות תיכנסו חזרה לעמל יומכם ולרגע תזניחו לכמה רגעים תהיה איזו ירידה בזקיפות ובהחזקה של הגוף, המקום הזה הוא כבר שלכם. אוקיי, הוא נמצא בתוככם, אנחנו כל יום חוזרות וחוזרים עליו כדי להטמיע אותו עמוק יותר, ולכן גם אפשר לחזור אליו. מספיקות באמת כמה נשימות בטניות, לשבת, לעצום עיניים, ידיים על הפופיק, קצת להכניס להוציא אוויר, כמו תחילת שיעור, בום, זה מפקס אתכם.
אז תזכרו שיש לכם כלי מאוד מאוד נגיש להחזיר את עצמכם למצב האופטימלי של היציבה. אנחנו ניקח שאיפה עמוקה לכינוח, נשלב אצבעות, נהפוך כפות ידיים, להתארך מצד לצד. יופי לך לכתפיים. לפתוח את הידיים. והכי חשוב, חיבוקי לעצמנו, כי אנחנו טובים ומקסימים וחמודים, וכל הכבוד לנו שעשינו שיעור בשתיים. אז תודה רבה חברות וחברים, אנחנו נתראה מחר בחמש וחצי, בשיעור התעמלות בריאותית, תהיה מגניב, ועד אז שיהיה לכם יום מקסים.